שלום לכולם, בהרצאה זו נדבר על סים. מה זה סים ולמה הוא כל כך חשוב? למעשה סים זאת מערכת שמרכזת את כל אירועי הבטחת המידע, את כל האיבנטים, את כל מה שקורה במאות המחשבים של היוזרים וגם בכל השרתים שלנו. הכל מתנקז למערכת אחת מרכזית ואנחנו מסתכלים ומנתחים מידע מתוכה. לפני שהיו מערכות סים, בתחילת שנות ה-2000, היה צריך להיכנס לכל מחשב בנפרד, לכל שרת בנפרד. לדוגמה, יש לי פה שרת 2025. אני עושה right click, הוא נראה כמו Windows 11, ונכנס פה ל-Event Viewer. זה אירועים שקרו בשרת אחד. ואתם יכולים לראות פה שבשרת שאפילו לא פעיל, סתם התקנתי שרת, עוד לא עשיתי בו שימוש אפילו, תראו כמה אירועים קורים בווינדוס. כל מיני עדכונים, לא... לוגין, יש יומן אירועים של כל מיני תוכנות שאומרות שהייתה פה איזושהי שגיאה, איזושהי תקלה, תקלה מספר 16, ואפשר אפילו לראות מי הסורס, Security Center. אתם רואים פעמיים קרתה תקלה מספר 16, ופה למטה יש לי גם את הפירוט על התקלה הזאת. עכשיו זה קורה בתחנה אחת, בשרת אחת. תחשבו שיש לי בארגון מאות שרתים, אם לא אלפי שרתים, ואלפי תחנות עבודה. נניח בית חולים, או חברת תקשורת כלשהי, או טלפוניה. כל חברה בינונית עד גדולה יש לה מאות אם לא אלפים של מחשבים וצריך לרכז את הכל במקום אחד. אי אפשר כל בוקר לבוא ולעבור פה על כל הלוגים בכל היומנים, בסיקיוריטי, באפליקיישן, בסיסטם. אנחנו רוצים הכל במקום מרכזי. אפילו מייקרוסופט עצמם עשו בחינם forwarded events, אירועים שהגיעו אלינו ממחשבים אחרים. אבל הדבר הזה לא רציני, כי אנחנו רוצים לא רק אירועים מווינדוסים, אנחנו רוצים גם מלינוקסים, גם פיירוולים. אנחנו רוצים לרכז את הכל ולקבל התראות שהמערכת גם תנתח אותם. בשביל זה המציאו את סים. סים נראה משהו כזה דבר, זה של IBM, מערכת שנקראת Q-Radar, שמרכזת פה אלפי אירועים מכל מיני כתובות IP, איזה יוזר נכנס. לדוגמה, פה במערכת של מקאפי אנחנו רואים שיש להם כרגע איזה 500 אלף אירועים לפי דרגות חומרה, לפי כתובות IP. אנחנו ניכנס לכל הדקויות האלו בהמשך. יש גם מערכת של סים של מייקרוסופט. האמת שבלי מערכות סים אי אפשר היום לנהל אירוע, כי צריך להתרוצץ בין מאות שרתים, ולא רק להתרוצץ, גם לחבר מה קרה באיזה שרת באיזה דקה. במקום לעשות את זה ידנית, יש לנו מערכות סים. דרך אגב, כל המערכות סים האלו הן די חדשות, הן קיימות 10 אולי 15 שנה. זאת אומרת, כשהייתי צעיר ויפה לא היו מערכות סים, גם אירועי הסייבר היו ממש מעטים. יחד עם ההתפתחות של התקפות סייבר גם התפתחו מערכות אנטי סייבר, אנטי התקפות, מערכות הגנה, ואחד מהם זאת סים. שימו לב, סים נותן התראות בזמן אמת, משהו שבן אדם רגיל לא יצליח לעשות עם מאות השרתים שיש בכל ארגון, כולל חומרה וכולל תוכנה וכולל אירועי הבטחה. סים מאפשר לאנשי IT, שזה בעצם אנחנו, לגלות סייבר אטאקס בזמן שהם קורים, כי הוא מקפיץ לי ישר אירוע. לדוגמה, עובד שגר בראשון, פתאום היוזרנים שלו מתחבר מאפריקה, מאיזה מלזיה. אז הוא ישר מקפיץ לי התראה שמישהו מנסה לפרוץ, אולי גנבו לו שם בסיסמה. או יוזר שעשה לוגין בתוך רשת פנימית, פתאום מתחבר ב-VPN מבחוץ, שזה גם מקפיץ התראה שמישהו מנסה לחדור פנימה. יכול להיות שהוא גנב שם בסיסמה של יוזר, כי הרבה יוזרים, הרבה משתמשים עושים אותה סיסמה גם לאתרים חיצוניים וגם לעבודה, ואם מישהו פורץ לאיזשהו אתר היכרויות באינטרנט וגונב את כל הסיסמאות שמה, פתאום קולט שזה אימייל של עובד באיזושהי חברה, והוא מנסה עם אותה סיסמה של אתר היכרויות להיכנס ל-VPN במקום העבודה, מתוך הנחת יסוד שאולי העובד הזה בתמימות שלו משתמש באותה סיסמה בכל המקומות. למעשה הדרך הנכונה לשמור סיסמאות זה בתוכנה שנקראת קיפאס, ואז יש לי סיסמה אחת ראשית שרק אני יודע אותה ולא משתמש בה בשום מקום אחר. הסיסמה הראשית הזאת, master password, מצפין את קובץ הראשי של תוכנת קיפאס, ובתוך התוכנה הזאת יש לי את כל אתרי האינטרנט שאני משתמש בהם, ולכל אתר סיסמה ייחודית משלו. זאת אומרת, קיפאס הזה שומר לי את כל הסיסמאות, ושימו לב, זה נמצא אצלי בהארד דיסק ומסתנכן דרך דרופבוקס או דרך גוגל דרייב גם לטלפון שלי, אבל זה לא נמצא בשום מקום בענן. וגם אם מישהו יפרוץ לי לג'ימייל או לטלפון,
לא יעזור לו, כי קובץ הסיסמאות הזה, הדאטאבייס הזה עם כל הסיסמאות, הוא בעצמו מוצפן עם סיסמה שרק אני יודע. זאת אומרת, לא יעזור לכם לגנוב לי את הקובץ הזה. בקיצור, לא להשתמש באותה סיסמה בכל המקומות, כל מקום סיסמה אחרת, אפילו אקראית, ואת הסיסמאות לשמור בקיפס. תוכנה חינמית שעובדת גם בטלפון וגם במחשב, ואז הם יפרצו לאיזשהו אתר שאתם הייתם שם רשומים, והם ידעו את האימייל שלכם, הם לא יוכלו לנצל את זה כדי להיכנס לאתרים אחרים או למערכות בתוך הארגון. בכלל המושג הזה של סים פעם ראשונה הופיע בשנת 2005. רק המציאו את הרעיון הזה. והדבר הכי חשוב שזה עושה, זה עושה קונסולידציה, איחוד וקורליישן. קישור בין זמנים, בין אירועים. מחבר את כל הנקודות ביחד מכל מערכות התראה. כמו מערכות של אנטיווירוס, מערכות של פיירוול, מערכות של IDS, Intrusion Detection System, ניסיונות של אותנטיקציה, של לימוד שם בסיסמה, שרתים, דאטאבייסים. הוא מרכז הכל, ולא רק מרכז, גם נותן לי את זה לפי זמנים, איפה, מה קורה. בפועל זה התחיל להיכנס לארגונים לדעתי אחרי 2010. הנה הם כותבים כאן שסים אוסף מידע ממחשבים, Network Devices, התקני רשת כמו סוויצ'ים וראוטרים, שרתים, והוא מביא לי את המידע הזה בצורה סטנדרטית, שהכל במקום אחד, בתקן אחד, וקונסולידייט, מאוחד ברשימה אחת, כדי שיהיה לי קל לנתח את זה. כי תחשבו במציאות, לוגים של סיסקו כתובים בצורה אחת, לוגים של ווינדוס בצורה אחרת, וכל ספק ציוד, נניח פורטיגייט, כותב לוגים בצורה אחרת, ולינוקס בכלל בקבצי טקסט, וצריך לחפור לחפש אותם. כל זה מתרכז לסים בצורה סטנדרטית אחידה, מאוחדת ברשימה אחת, וזה ממש ממש.